שלומך? אתה רוצה להגיד לנו כמה מילים? אתם תרצו להגיד משהו? זה פראבו טגניה, תרצו להגיד משהו? הכל טוב. הכל בסדר? כן. תרצו להגיד משהו? המשטרה הפוליטית לא עושים כלום. שמה? המשטרה איתי. המשטרה נגדי? מה, המשטרה איתי? האמת מה? אנחנו צפויים להתמודד עם הארכת מעצר שנייה. אתמול, לעניות דעתי, חלה התפתחות משמעותית וחיובית בדמות שחרור של חמישה חשודים. אז אני שואל את עצמי שאלה פשוטה, אם היא אמרה ש12 נערים אנסו אותה, אז יש לנו כרגע עובדה אבסולוטית ש12 נערים לא אנסו אותה. מדובר על מתלוננת שהגרסה שלה עמוסה בשקרים ובגזבים, ואנחנו נחשוף באופן שיטתי וסדרתי שקר אחרי שקר. המטרה שלי להחזיר את כל הנערים הישראלים הביתה. החזרתי אתמול אחד, ואני אמשיך לעשות את הכל בשביל להחזיר את כולם הביתה.